שלום ותודה שהצטרפתם לתוקת. אני אראה לכם מוצר שלא מתאים לכל לקוח, הוא מתאים אך ורק למי שיש לו תשוקה לסכינים, סבלנות רבה, והוא לא רוצה לשלוח את הסכינים שלו לאף אדם שישחיז לו. וזה מאוד פשוט. האבן הזו היא אבן מאוד מאוד איכותית, יחסית יקרה. אני מזליף עליה שמן תינוקות רגיל, שום שמן מיוחד. עושה ככה באצבע. אני, התפיסה שלי זה 1, 2, שימו לב, מתחיל להיות מאוד מהר צבע שחור, שזה השחיקה של המתכת. אם לא תשימו שמן, השחור הזה פשוט יצמד לאבן ויסתום אותה. הניקוי הוא מאוד פשוט, באמצעות נייר טואלט, עדיף סמרטוט, מנגבים, ואם המצב מאוד גרוע, בד שמיר, ובעדינות משפשפים את זה יחסית, זה יורד די מהר. תודה רבה ולהתראות.